שירון המהפכה של שחר מריו מרדכי. אני מוחמד אל-בועזיזי. אני מוחמד אל-בועזיזי. ועל אף שמעתי וחייתי בתוניסיה, שבה נרמסתי לרגלי העריצים, אני אומר לכם שתוניסיה היא ארץ שאפשר להרים בראש. אם רוצים. גם אני חשבתי פעם שזה לא יכול להיות. וחשבתי, ככל שיותר ויותר עוברות השנים, זה פחות ופחות יכול להיות. איזה טיפשים היינו. דור שהשכיל באוניברסיטה ולא השכיל להרים ראש בזמן. אבל אני אומר לכם, חירות ניצתת מהכימור המוצנע והיפה ביותר של הלב. ממה שאנו לובשים מתחת לאורנו. ואני אומר לכם, אם נשנה את העתיד, נשנה גם את הדרך שבה יישפט עברנו. התנערו אחים, מתוניסיה ולוב ועד סוריה ומצרים, ותל אביב ובאר שבע וחיפה ועפולה, אל פחד מן הסמוך כעפר וממית כאש קיריים. הקשיבו, אני מוחמד בועזיזי. אני מת וחי בעולם הזה שלכם, שנרמס לרגלי עריצים. ואני אומר לכם שאין בעולם ארץ שאי אפשר לזקוף בקומה